אני שמחה שחזרתם אליי. שלום לדוקטור אלן פלג, מה שלומך? אלן. טוב, זו בדיחה גרועה, לא כל כך צוחקים? כן. מיד תספר לנו על ניתוח להרמת אפיים, אבל קודם ציון ידיד, מומחה לחיידקים פרוביוטיים ואנזימי עיכול. מה שלומך? שלום דנה. תקשיב, עכשיו חורף. הכי טוב. הכי טוב, זה מצוין. אני מרגישה כמו איזה פרסומת, אתה יודע, שמה של הביטוח, ואני לא אזכיר שמות. תקשיב, ציון, חורף, מכל עבר אני שומעת, זה חולה וזה חולה וזה חולה, ואתה יודע מה לעשות? אנטיביוטיקה. בואי אני אספר לך היום, כשלוקחים אנטיביוטיקה, מה קורה למעשה בגוף שלנו. היום הרופאים ידם קלה ברישום, קח אנטיביוטיקה. קצרת טווח, רחבת טווח, זה מצוין, זה עוזר, אבל מה קורה לנו בגוף? אז זהו, איך היא עובדת האנטיביוטיקה? כאילו, למה היא כזאת ברוך? זיהור שיש לנו איזה חיידק. בואו ניקח סטרפטוקוק שנמצא אצלנו, כשאנחנו מתקררים, אז הוא מתגבר ותוקף לנו את מערכת הנשימה, ואז יש לנו את ההתקרויות, נזלת, קשיים בבליעה, מוגלה וכל הסיפור הזה. לוקחים אנטיביוטיקה בכדי לתקוף את הסטרפטוקוק, וזה מצוין. זאת אומרת, אנטיביוטיקה זה דבר מבורך וכולי, מצוין. אבל מה הנזקים? תגלית מהפכנית, 1920, עד היום מצוין. אבל האנטיביוטיקה שנכנסת לתוך הקיבה, נכנסת לתוך המעי, מתפרקת ותוקפת כל מה שבא ליד. זאת אומרת, אנחנו מכניסים חיילים שיש להם צבע אדום, שזה אנטיביוטיקה, הם הורגים גם את החיידקים הטובים שלנו, שהם לבנים, וגם את החיידק. איך אנחנו מגינים על עצמנו? אבל איך גילו את זה בעצם? זאת אומרת שגדלים כל מיני, אתה יודע? עכשיו תראי, כשאת לוקחת אנטיביוטיקה, את מרגישה חלשה, עייפה, האור נהיה צהוב. נכון, אנחנו נהיים צהובים, זה נכון. האנטיביוטיקה חיסלה לנו את הפלורה של המעיים. אנחנו צריכים לחדש. עד היום ידענו שפרוביוטיקה אחרי אנטיביוטיקה, והפרוביוטיקה בונה. אבל... זה נכון אגב? זה נכון, אבל יצאה תגלית חדשנית בעולם, ועכשיו במקום פרוביוטיקה יש אקטיביוטיקה. מה זה אקטיביוטיקה? זה חיידקים אקטיביים. לקחו חיידקי פרוביוטיקה, תרבטו אותם יחד עם חלב אם, עם החלבון של חלב האם, והכניסו אותם לתוך כמוסה. תראי, הכמוסה הזאת, שאני מראה לך כאן, זו כמוסה שבתוכה הכניסו חיידקים אקטיביוטיים חיים, ושמו להם טופרין, שזה חלב אם, והם חיים בפנים, יש פה מיליארד חיידקים. שעכשיו אני לוקח את הכדור הזה ובולע אותו, הוא נכנס לתוך הקיבה, עובר את הקיבה, הוא מתפרק אגב בקיבה? הוא לא מתפרק בקיבה, הוא מתפרק במעי, ובתוך המעי האקטיביוטיקה מתחילה לפעול ולהתרבות, ותוך שעתיים יש לנו 64 מיליארד חיידקים שמגינים על המעי. אבל אני חייבת רגע להבין. בפרוביוטיקה, אנחנו היינו לוקחים את זה אחרי טיפול האנטיביוטיקה. פה אני לוקחת לפני? לפני, את לוקחת את זה לחצי שעה לפני. חצי שעה לפני כדור האנטיביוטיקה, כן. לפני האנטיביוטיקה, ואז זה יוצר מעטה סביב המעי, ושהאנטיביוטיקה נכנסת, היא לא תוקפת את הפלורה של המעי. מה אתה אומר לגבי היוגורטים, אתה יודע, הפרוביוטיים וכל ה... זה מצוין, אבל אנחנו לא צריכים... המינון הוא קטן, נכון, ביוגורט, לעומת... אנחנו לא צריכים את הפרוביוטיקה בקיבה, כי בקיבה, חומצת הקיבה תוקפת את זה. אנחנו צריכים את זה בתוך המעי. בתוך המעי, הכמוסה עושה את העבודה. היא מתפרקת בתוך המעי. עכשיו, כשלוקחים את האנטיביוטיקה, אנחנו מקבלים את האפלה. היא תוקפת את המחלה, את החיידק, את הווירוס. זאת אומרת, היא עושה את תפקידה נאמנה, אבל לא מזיקה. אבל לא פורסת את פלורה של ה... עכשיו, מה עוד אנטיביוטיקה עושה? אנשים לא יודעים. לוקחים אנטיביוטיקה, ברגע שיש הפרה של האיזון הבקטריאלי בגוף, מי קופץ ועולה? קנדידה! שלום, באתי. הקנדידה ששוכבת שם שקטה, היא מתרבה ומתחילה לעשות לנו צרות צרורות. בקיצר, הכי חשוב זה בעצם לשמור על החיידקים הטובים. לא לוקחים אנטיביוטיקה בלי שלוקחים אקטיביוטיקה. אקטיביוטיקה עונה לנו על הגוף, חשובה מאוד, וכדאי לקחת אותה. חשוב מאוד לקחת לפני אנטיביוטיקה. תודה רבה.